זה מפעל חיים של 40 שנה שהוא בנה במו ידיו, בלוק אחר בלוק, ילד אחר ילד, וכמו שאמרת עמי, הגעת פה נבחרת לתפארת, ועל זה מגיע לך תודה רבה. למה שלי ילך בדרך? נכון, הוא זכה גם אצלנו לראות מפעל חיים. ודבר אחד חשוב, יושבים פה, עומדים פה לצידי, גם סגן ראש העיר שלמה בוזגלו וגם אמיר המשה, שדבר אחד לנגד עינינו בעיריית חדרה. קודם כל זה התרבות והספורט. אתה יודע למה אני? כי זה מביא לנו חברה טובה. ופה אני מכבד את כל מה שאמרת. בשביל אחדות לא צריך אחידות. כל אחד יכול לחשוב מה שהוא רוצה. זה בסדר גמור. אחד יכול לחשוב ככה ואחד יכול לחשוב ככה. אבל כדי שנהיה מאוחדים, עמי, אנחנו צריכים את החברה הטובה. את בני הנוער שיושבים פה על הרצפה ונלחמים ומחברים אחד עם השני. ותראה מה זה, כשאני רואה פה את האנשים המבוגרים כבר, שאתה אומר 40 שנה, לזה אני קורא מפעל החיים. ועל כך באמת יישר כוח. ולכן אומרים נפלאים, זה שהגעתם לכאן, ביום כזה, לראות את הילדים, לראות את בני הנוער, לראות את המבוגרים שלנו, זה אומר הכל. אבל דבר אחד אני רוצה שתראה, היום אנחנו נמצאים באולם חדש, ואנחנו רוצים שיהיה עוד אולם כזה בעיר שלנו בחדרה, ולא עוד במקומות כאלה כמו שהיו נדחים, מתחת לקרקע, אולם כזה או אחר. ולשם אנחנו שואפים, ואנשים כמוך אנחנו צריכים. אז חברים, קודם כל, באמת, אני רוצה לאחל לכל החיילים שלנו, כמו שאמרת, שיגיעו הביתה בשלום, לכל החטופים שלנו שיחזרו הביתה כבר במהרה